הערב הגדול שלו שהיה ממעלות וליה מנהריה הגיע. רק שלמציאות בצפון היו תוכניות משלה, והחתונה של הזוג באפק עם שבצפון בוטלה. אני בבוקר הייתי בטוחה שאין חתונה, אתמול בלילה כבר בכיתי את כל מה שאפשר לבכות. והוא והתושייה שלו אמר לי, אנחנו מתחתנים, לא משנה מה, גם אם זה לצמצם אורחים, והוא הפך את העולם כזה שזה יקרה. או שהיה שירת בחודשים האחרונים בעזה, ובליה חיכו זמן רב ליום המאושר בחייהם, וחייה ללוחם, שום טיל מלבנון לא ישבש לו שהיה את התוכניות. קמתי בבוקר, בשש כבר, ראיתי ששינו הנחיות, דיברתי עם האולם, גם האולם אמר לי שהוא לא יכול לקיים בכלל את האירוע. אז האמת, פשוט שלחתי הודעה בקבוצה, צריכים משהו, וחנוך דאון, ובאמת, פשוט כל העם הזה פשוט התקשר, ולא הפסקנו לקבל טלפונים ותרומות ואנשים שהתקשרו להציע באמת פשוט הכל. והאמת שעד 10 כבר היינו סגורים כבר על אולם ועל מהצוות שבא לעזור לנו. הוא לא רק לוחם בעזה, הוא לוחם בחיים האמיתיים, הוא פייטר אמיתי ואני מעריצה אותו באמת. הערב עם 200 אורחים הם יחגגו בנתניה בגרדן, הם לא חשבו לרגע לדחות את החתונה. אנחנו חיים בישראל, יום אחד יש קורונה והם מבטלים חתונות, יום אחד התקפה מאיראן ויום אחד בצפון. אי אפשר כל פעם לחיות רק אם יהיה בסדר. עשינו מה שעשינו, קבענו תאריך, קיווינו שיהיה טוב, וגם באמת יצא טוב, ברוך השם, שאנחנו מצליחים לעשות את זה. והנה זה הצליח בסוף. אבל אם תשאלו את הזוגות מהצפון שחתונתם נדחתה או הוזזה בגלל המצב, מבחינתם זו צרה קטנה, כל עוד המדינה נלחמת כדי להשיב את התושבים לצפון. רוב המשפחה שלי גרה במרגליות ובקריית שמונה. הם מפונים כבר כמעט שנה. הם לא חיים, הם רוצים לחזור הביתה, אין להם ביטחון בבית, וכל מה שרציתי זה שהם יחזרו הביתה. הצפון זה הבית שלנו, אנחנו אוהבים את הצפון, ואנחנו כאילו שמחים שכן מתייחסים למצב הביטחוני כאן, למרות שהרבה זמן חיכינו. חתונה התבטלה, עצוב, סיטואציה מורכבת, אבל מצד שני גם שמחים שהצפון אולי מתישהו ישוב הביתה. הצרות שלנו קטנות, כאילו אם אני מתחתן זה הבעיה שלי, אז מצבי טוב. גם יונתן וחנה מכפר יהושע שבעמק ישראל היו צריכים להתחתן ביום שלישי. במקום זה הם התחתנו בעין חמד, סמוך לירושלים, יום למחרת. אנחנו לא יודעים מי ספקים, ממש אנחנו צריכים לעשות את הכל מאפס, אבל האמת שמקום ממש נחמד פנו לנו ועזרו לנו, אז החתונה כנראה מתקיימת שם פשוט יום אחרי, ויהיה שמח, ויהיה טוב, והעיקר שאנחנו מתחתנים בסופו של יום. בזמן שחבל ארץ שלם נאלץ להסתגל למצב חירום, צומחת לשוב הערבות ההדדית ורוח ההתגייסות של הישראלים.